בואו איתי להול, תתעלמו מהמצעים. נתחיל מביוטיקר, לקחתי את התוחם, אני לא יודעת כמה הוא עולה, ולקחתי את המגבוני איפור שלהם ב5 שקלים, ופלטה כזאת ב25 שקלים, יש פה גם שימר, גם סומק, ועוד כל מיני דברים ממש שימושיים. קניתי 2 חבילות. דבר הבא, מפליי טייגר, המחברת המושלמת הזאת, שהיא כל כך פינטרס לסדרי יום וכל מיני מטרות כאלה, ממש מגניב. וזה עלה לי 15 שקל. נעבור לאיקאה, פירות יער, וניל ותפוח, ריחות מושלמים ונדירים, גדלים שונים. את המחיר אני לא יודעת כי זה לא רשום על האריזה. נעבור לצומת ספרים, קניתי 2 ספרים מושלמים, היה הנחה, ומרקרים שהיו חסרים לי מושלמים. נעבור לאורבניקה, קניתי תיק מושלם ב30 שקל, וגומיות כאלה ב7 שקלים, מושלם. וקניתי גם מתנה לאח שלי, שזה הדגים האלה שתופסים עם החכה ב20 שקלים. נתראה בחלק 2.